טוב, פה אנחנו מעבירים את הלילה. באמצע שום מקום. מי זה פה? אתה ישן או ער? יאללה, מה עושים היום? איזה כיף לעלות עליות. – 1400 מטר טיפוס, וזה רק העלייה הראשונה מתוך 8. טוב, אנחנו בטיפוס לכפר קיש, ובדרך לטפס אחר כך למצפה החללית. טיפוס קל, אבל מאוד ארוך ומתיש. אנחנו אחרי כבר איזה 130 קילומטר. שם רחוק אפשר לראות את תבור. זהו, אנחנו בלי סוללה, בלי מים, בלי חשמל. תבואו להציל אותנו. טוב, עברנו את כפר קיש. עכשיו אנחנו מתחילים פה לעלות למצפה החללית. אין לנו מים, אין לנו כוח. נגמר לנו כל האוויר בגלגלים. מזל שמצאנו מישהו בדרך שנתן לנו קצת אוויר בשקל. אתה רוצה להגיד משהו? לא! הוא לא רוצה להגיד כלום. רבנו בדרך גם. אל תרכבו איתו אף פעם. זה נכון. הנה, זהו, אל תרכבו איתו. זה נכון. כל הדרך הוא מנסה לברוח לי. טוב, התחלנו את העלייה. לא יודע אם נצליח לשרוד, הנה שם. טוב, הגענו למצפה החללית. הנה הוא גם פה. הנה אופניים. זה המצפה. יש פה אנשים שאנחנו לא מכירים. וזהו, וזה הכנרת. מה אתה אומר? זהו, עכשיו אנחנו הולכים לרדת את כל זה, כל הדבר הזה, לרדת, ואז יורדים עד שיורדים. בא איתי? יש לי ברירה. יאללה, יורדים. צימר! הנה חדר וג'קוזי. הנה אני. וזהו, ואני הולך לישון שם, בסוויטה, עם הטלוויזיה והמיטה הזוגית.